אוקיי, חברות וחברים, אני הולך להראות לכם איך להיפטר מעובש על קירות. בשיטה פשוטה, זולה, מהירה, ובלי להזדקק לכל מיני חומרים מסובכים שמציעים לכם בחנויות. לצורך העניין אני משתמש בבקבוק ריסוס, שמילאתי אותו באקונומיקה פשוטה, מהבקבוקים הכחולים של סאנו. בלי הריחות הלימוניים והתפוזיים הם הרבה פחות יעילים. ועכשיו פשוט מרססים את העובש. חשוב להגיד, אם אתם לא בקטע של הסנפת אקונומיקה, תשתמשו במסכה פשוטה להגנה. אז יאללה לעבודה. מחכים קצת, 20 שניות, 30 שניות, ורואים שלאט לאט הקיר מלבין. ממש כמו קסם. לא צריך לנגב, לא צריך לגעת, זה מתייבש לבד. הרוב פה נעלם, כמובן שאם סיבוב אחד לא מספיק, אפשר לעשות עוד ריסוס או שניים. נעשה עוד ריסוס קטן. בינתיים נהיה פה ריח של בריכת שחייה. ותאמינו או לא, העובש ייעלם. הקיר יהיה לבן וגם יישאר לבן לחודשים ארוכים אחר כך. אוקיי, מקווה שתמצאו את זה מועיל. יאללה ביי.